נתחיל קצת בדברי הפלא יועץ בעניין ברכה. הפרשה שלנו, פרשת בלק, כולה עוסקת בעניינים של בלעם רצה לקלל את ישראל, אבל השם לא נתן לו. הקדוש ברוך הוא שם בפיו ברכה. הפלא יועץ אומר, כתיב, טוב העין הוא יבורך. פסוק במשלי, אומר שלמה המלך, טוב העין הוא יבורך. ואמרו רבותינו, זיכרונם לברכה, רבותינו דרשו את הפסוק שלו כפשוטו. אל תקרא יבורך, אלא יברך. כלומר, שהמברך הוא צריך להיות טוב העין. כי מי שהוא טוב, לעולם יברך. אדם שהוא טוב, במהות שלו, תמיד הוא רק מברך. תמיד הוא מברך. ואומר, והמברך את ישראל הוא גם כן מתברך. מי שמברך את ישראל תמיד רק מברך, הקדוש ברוך הוא עושה שגם הוא בעצמו, גם הוא יתברך. כמו שכתוב שם בבראשית, ואברכה מברכך. מי שמברך אותך, גם הוא יתברך. לעומת זאת, להפך חס ושלום, אדם שמקלל חס ושלום, אז זה לא רק שהוא פוגע באחרים, הוא בעצם פוגע בעצמו. כמו שכתוב שם בהמשך הפסוק, אצל אברהם הוא מקללך האור. ממשיך הרב, כיוון שכתוב, אל תמנע טוב מבעליו, בהיות לאל ידך לעשות, ראוי להשתדל לעולם לברך את ישראל. אולי זה יהיה בעת רצון ויעשו דבריו פירות. אי אפשר לדעת, אולי זה עת רצון, כשהוא מברך את ישראל, הברכה תתקיים. ואז ישראל ירוויחו מזה, וגם הוא ירוויח מזה, כי המברך מתברך, זה הכלל. מי שמברך, מתברך. ולכן גם המתברך הוא יברך ויאמר וכן למר. זאת אומרת, אדם שמברכים אותו, יחזיר לשני גם כן, וכן למר, גם לשני יענה אמן, המברך יענה אמן. אני כמה פעמים ראיתי את הרב זה יעקב חיים סופר, ראש שיבת כף החיים, שהוא מקפיד על זה. הוא מברך אפילו בחורים צעירים. מברך בחורים צעירים, מברך אותם ככה מכל הלב. וזה לא שם לב, הולך. אומר לו הרב, תגיד וכן למור, מה זה? כן, הוא אומר זה תמיד. תגיד, גם בבריתות שזה, תגיד וכן למור. זה העניין הזה, זה חשוב. כתוב שם בגמרא מסופר שאחד החכמים ברך חכם אחר, שהוא יזכה לעשירות. בדיוק זה היה את רצון, והברכה התקיימה. אחרי זה הוא הקפיד עליו, אמר לו, למה לא אמרת וכן למר? זה היה את רצון, הנה, אתה קיבלת. אם היית אומר וכן למר, גם אני הייתי זוכה, למה לא? מה אכפת לך? אז זה העניין הזה, זה חשוב להגיד. גם כן, שאלו פעם את הרב יעקב ישראל פישר, הרעבד של העדה החרדית, שאלו אותי, הוא היה הרב של בית כנסת זיכרון משה, שאלו אותו, הרב, למה כל כך עושים מי שברך וברכות וזה? למה לא תמיד זה, לא רואים שתמיד זה מתקיים, תודה רבה. לא תמיד רואים שזה מתקיים, מה העניין? אמר להם, כי לא אני מאמן. לא אני מאמן. האמן זה הקיום של הברכה, האמן זה ההשלמה של הברכה, לכן העניית אמן היא חשובה. לפעמים אדם תורך... האמן זה... ברם מבואר שהאמן זה ההשלמה של הברכה. ברכה בלי אמן היא ברכה חסרה, אפילו בברכות ממש, ברוך אתה השם. האמן זה הקיום של העניין. יותר מזה, לפעמים... איך יכול להיות? כמה מאמן חשוב. כן. זה... כל הסיפור הזה בבלעם, אני סתם לא מזה. איך אתה לא מזה? כן. אז זאת אומרת, הרבה שנים אני לא יודע.
יכול להיות שכן, אני נכן אמי, נכון? כי הוא היה ממקום רחוק. נכון, עמד על ההר והסתכל עליהם. בסדר, אבל אבני ישראל הלכו כל נכון? הסיפור, שזה הלך לפה, זה הלך לפה. כן, נכון, אני נכן אמי. יפה, אז זה העניין הזה. לפעמים גם כן אדם הולך לצדיק אפילו למקום רחוק כדי לקבל ברכה, לקבל ישועה, הוא קצת מתרגש, לא שם לב, והוא לא עונה אמן. אז מה עשינו? אז זה חשוב, העניית אמן היא מאוד חשובה. הנה, זה המעשה שאמרתי לכם. כידוע מעשה שמובע בשס, במסכת מגילה כ"ז עמוד ב', רב ברך את רב אונה, אתם יודעים, רב אונה היה עשיר גדול. מברכתו של רב, רב אונה הוא היה תלמידו של רב, היו כמה תלמידים לרב, אחד התלמידים הגדולים של רב זה היה רב אונה. אז רב אונה הוא היה עשיר גדול מברכתו של הרב שלו, של רב. ויקפד רב על שלא אמר לו וכן למר. רב, הרב שלו, הקפיד על רב אונה, למה לא אמרת וכן למר? הנה, התברר שזה עת רצון, בך התקיימה הברכה. אם היית אומר וכן למר, היית עונה אמן. ונמצא שאם ברכתו עשתה פירות, הרי הוא גומל חסד עם חברו. זה גמילות חסד, יכול להיות בלי שאדם ידע. הוא מברך את החבר שלו, הברכה התקיימה, זה היה את רצון התקיים, זה חסד עם חברו. ועל כל פנים, גם אם לא התקיימה הברכה, אבל הוא עושה נחת רוח ליוצרו, כי הקדוש ברוך הוא אוהב שאחד מברך את השני. כי טוב בעיני השם לברך את ישראל, ולמצווה תחשב לו. כי זהו טעם קצת פוסקים שמתירים לברך את חברו קודם שיברך על המתיקה. ואיזה מגדר מקדים כבוד בריאות לכבוד שמיים, שגם זה כבוד שמיים הוא. אדם רוצה לברך על איזה משהו, כן? יש איזה סעודה, רוצה לברך על איזה משהו, הוא פוגש את החבר שלו. לכאורה, הוא רוצה לברך על דבר מתיקה, זה ברכת השם. ברכת השם צריך להקדים לפני ברכת חברו. אומר, יש פוסקים שאומרים שאין בזה בעיה, להקדים את ברכת חברו לברכת... למה? כי גם הברכה שהוא מברך את חברו, גם בזה השם רוצה, אז זה גם כן כבוד שמיים. ומה גם, שאם איתם תחילה מתיקה, לפעמים דבר ידבר הוא קודם שיבלה ממנו, ועושה איסור שהוא מדבר כל תוך כדי שיש לו, אסור זה סכנה. לכן יותר טוב לברך את חברו קודם שיאמר את הברכה. אומר הרב, אבל גם צריך לדאוג, שהאדם... תמיד יהיה ביחסים טובים עם הסביבה שלו. שיהיה להם רצון לברך אותו, שלא יגרום להם להתקוטט איתם, שיגרום שחס ושלום יקללו אותו. אדם צריך לדעת להיות נחמד לסביבה, טוב לסביבה, שירצו לברך. ראוי לאדם להשתדל תמיד שיברכו, ויברח מאוד מלהתקוטט עם שום אדם ולגרום כללה לעצמו. שהרי אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, זה גם במסכת ברכות. אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך, ואל תהי קללת אדיוט קלה בעיניך. והגמרא שם מביאה דוגמאות של גויים שברכו או שקיללו אפילו לגדולי דור. גוי ברך או הפוך לגדולי דור והתקיים. מזה הגמרא מוכיחה, אל תהי ברכת אדיוט או הפוך קלה בעיניך. עוד כתוב במדרש, רות רבה, אמרו רבותינו זכרונם לברכה, אלמלא ברכתן של זקנות לנעמי, נתקעקעה בצטן של בית דוד. כי ברכו את הזקנות, ברכו את נעמי, היולד בן לנעמי, ברכו אותה שיוולד לה, שיהיה לה זרע, שיהיה לה המשך. בלי הברכה של הזקנות, נשים זקנות, בלי הברכה שהם ברכו את נעמי, לא היה שושלת בדוד. כך אומר המדרש, רות רבה. מה רואים מפה? בזכות ברכה של הזקנות, לא חכם, לא. ברכה של הזקנות, יש לנו את שושלת בדוד. לכן יהיה כל אדם חפץ בברכה, ובפרט יחפוץ בברכת תלמידי חכמים וצדיקים, ויהיה מחזר אחריה שברכתן קרובה להתקיים. אתם יודעים, יש אנשים שאולי לא כל כך יודעים, שכדי לקבל ברכה הם הולכים אחרי... מה שאומרים, המלומד בניסים וכל מיני תוארים מסוימים, תדעו לכם, זה בדוק ומנוסה, הרבה אנשים, אני שמעתי מכמה וכמה אנשים, היו גם אצל זה וגם אצל זה, היו, הלכו תקופה לכל מיני כאלה שלא, כאילו לומדים תורה קצת, לא זה עיקר העיסוק שלהם, הלכו לקבל ברכות והכל, מקבלים ולא, לא, לא התקיים. הלכו לגדול הדור, לרב אלישיב, לרב קניאבסקי, לרב עובדיה, בום, הברכה התקיימה.
למה? כי אדם שכולו עסוק בתורה, כמו שהוא פוסק, הוא פוסק הדור, אז הוא פסק שהוא יהיה לו ילדים, הוא פסק שהוא יהיה לו זיווג. אז מקבלים את זה, הוא הפוסק. כן? זה דבר... זה הסם של הכסף. נכון, כן. אז אדם ברכה ללכת למי שעוסק בתורה, זה בדוק. מי שעוסק בתורה, גדולי הדור, שעוסקים בתורה מבוקר עד ליל, יש להם איזה חצי שעה, שלושת רבעי שעה שמקבלים אנשים לעצה, היא ילך אליהם, יתאווה לברכתם, כי זה ברכות, זה בדוק, אני שמעתי מהרבה אנשים, זה בדוק, זה מתקיים. נכון, יפה. אמת, אותו הדבר גם כן בברכת הגומל. יפה, נכון, זה ברכה. גם בברכת הגומל, הם מברכים אותו, האל שגמלך הכל טוב סלה, יענה אמן. כן? חבל, ברכה של ציבור, זה לא אחד מברך אותו, זה ברכה של ציבור, זה עוד יותר. זה שברך הגומל, הציבור מחזירים לו, האל שגמלך, נכון? יענה אמן עליו, כן, זה ברכה. למה יפספס? במי שברך, מברך אותו, יענה אמן. כן. אז זה מה שאומר, וזה בדוק. מישהו אמר לי שהוא הלך בבן הראשון, שאשתו הייתה בהיריון הראשון, הלך לרב אלישיב, מי שמכיר שם את הבית של הרב אלישיב, ממש בית דל וצנוע ביותר, יש לו שתי קומות שם, ברחוב חנן במאה שערים, אז בסוף ימיו עשו לו מעלית, כי כבר היה קשה לו לעלות במדרגות, מעלית שיוצאת ישר לחדר השינה שלו. והוא לא היה מתעכב, לא היה לו קבלת, לרב אלישיב לא היה קבלת קהל. לא היה קבלת קהל, היה טיפה בערב, בתפארת בחורים, בברית, כן, בתפארת בחורים. בקרוון שם, בברית, הוא היה עושה ברית בבוקר, רק אם היה ברית. היה ברית, אז אם אין ברית, אז הוא לומד. ככה. אה? יכול להיות. אה, כן? כן? אה, טוב, יכול להיות שבשנים המוקדמות... יכול להיות שבשנים המוקדמות יותר, כן. אבל לא היה לו זה. בפרוסדור שהוא עובר מהחדר שינה, הנכד שלו מלווה אותו, לחדר לימוד. שם הוא לומד. שם כמה שאנשים היו מספיקים, אחד, שניים, שלוש, זה ממש מעבר קצר, היה מברך. אז מישהו אמר לי שהוא ביקש ברכה ממנו במעבר הקצר הזה, ללידה קלה לאשתו. הוא אומר שמאותו הזה, מאותו הברכה הזאת, ברוך השם הלידות, הלידה הראשונה תמיד היא לוקחת זמן. עוד באמבולנס, כבר הזדרזו לקחת אותה ישר, כי כבר היה מצב של תחילת לידה. זה ברכה של אדם שעוסק בתורה. אדם שעוסק בתורה מבוקר עד ליל, הברכות שלו, מה שהוא גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. וזה צריך להתאבות לברכות של כאלה אנשים שהם עוסקים בתורה יומם ולילה. הרי גם כן, בזה מתרצים גם כן, האור החיים הקדוש, לכאורה, למה התורה כל כך עושה עסק במדרשים גם כן מקריאת ים סוף? ראינו בסיפור שם בגמרא בחולין עם רבי פנחס בן יאיר, עם הנהר, נהר גיניין, חלוק ממך. למה מזה לא ראינו ש... בסדר, סיפור בגמרא, לא... אז שמעו עמים מרגזו, נחילה. למה לא כל כך התייחסו לזה כמו קריאת ים סוף? אומר האור החיים הקדוש, יש הבדל. יש הבדל בין לעשות נס. קודם שקיבלנו את התורה, קריאת ים סוף הייתה קודם מתן תורה, לבין לעשות נס אחרי שקיבלנו את התורה. אחרי שקיבלנו את התורה כביכול, זה לא כל כך חוכמה. יש לך את כוח התורה, בכוח התורה אתה יכול לגזור. אבל משה רבנו קודם שקיבלנו את התורה, עדיין לא היה את כוח התורה, בכל זאת הצליח לקרוא את מי ים סוף. זה חידוש. זה חידוש גדול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, אז זה אומר שהתאווה לברכתן של תלמידי חכמים וצדיקים, ועל כל פנים יישא ברכה מאת השם על היותו מחשיב התורה וצדקת השם, והרי זה בכלל מכבד התורה ולומדיה. גם התלמיד חכם שמברך יהיה טוב עין, הוא יבורך, וכל מי שחפץ בברכתו יברך אותו הרבה ברכות. מה אכפת לו לגרום טובה שיהיה חברו נהנה? הוא יהיה שמח, יהיה מאושר, למצווה תחשב לו. אמרו בזוהר שכשאדם רוצה לברך את חבר שלו, את בן שלו, צריך לברך תחילה להקדוש ברוך הוא. זה גם כן כתוב בזוהר.
יהי שם השם מבורך, נכון? ואז יגיד, יברכך השם ישמרך, ישמחה אלוקים ויברכך. קודם יקדים ברכת השם, ואחרי זה יברך. ויותר מזה כתוב בזוהר, שאם הוא לא מקדים לברך קודם את השם, אז חס ושלום וברכה לא מתקיימת. קודם כל להקדים ברכת השם, יהי שם השם, או ישתמע יש כאלה אומרים, ישתבח ויתפרש שמו של המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואז ישמחה אלוהים כי אפרים לכם נשה. כן, למה? זה בגלל הזוהר הזה. כשאדם רוצה לברך את חברו או את הבן שלו, צריך לברך תחילה את הקדוש ברוך הוא. והיא לא מברך תחילה להקדוש ברוך הוא, הנה הוא מעתיק את הזוהר, אינון ברכן לא יתקיימו. הברכות הללו חס שלום לא יתקיימו. וכן היה מנהג הרב מוארי חזק ויכונו לברכה, שכשבא אליו אדם אחד לברכו, משים ידו על ראשו ואומר, יתברך שמו של הקדוש ברוך הוא, אחר כך מברך את האיש ההוא או את הנער וכיוצא. וכן כתב גם מורנו הרב יוסף אזולאי זיכרונו לברכה אחידה בספרו דבש לפי, אז המקור של זה בזוהר, וראינו גם כן שני גדולים שמביא הרב פלא יועץ שהקפידו על העניין הזה. כן, אומר הרב פלא יועץ, וכן אני נוהג לברך את בניי ואת כל מי שמבקש ברכתי, אני מניח ידיי על ראשו ואומר, יתברך שמו של הקדוש ברוך הוא, והוא ברחמיו ישמורך מכל רע, מתחיל לברך אותו. קודם לברך את השם, ואחרי זה לברך את האדם שבא לפניו. ישמור את נפשך, יתקנך בעצה טובה, והוא כותב פה את הברכה. תהיה שלם במידות, בדעות, כל מיני הברכות שהיה נוהג לברך. ובסוף היה מסיים בברכת כהנים. טוב, הוא כותב פה עוד ברכות שהיה, כל מיני נוסחאות של ברכות שהיה מברך. הוא אומר, גם כשהוא אומר שלום לחברו, יכוון, בדרך כלל אומרים שלום זה נימוס. הוא אומר, אדם יכוון, כשהוא אומר שלום, יכוון לברך את חברו, שיהיה אצלך שלום, יהיה לך שלום, מצב של שלום. יתכוון לברכה, לא רק נימוסין, יתכוון לברכה. כשנותן שלום לחברו, יכוון שרוצה לומר, שלום יהיה לך. והעונה יענה לו, שלום, ברכה וטובה יהיה לך. יש נוסח כזה של הזקנים הירושלמים הישנים שאומרים, שלום, ברכה וטובה. זה גם מובא פה. וכן כשאומר שבת שלום, גם פה יכוון לא רק לנימוס, אלא יכוון שבזכות שבת יהיה לך שלום, יהיה בביתך שלום, יכוון לברכה. והעונה יענה לו, בזכות שבת יהיה לך שלום ותהיה מבורך. עוד דבר אומר, דבר מעניין, אדם ישתדל לקבל ברכת העניים ואביונים, כי שומע אל אביונים השם. הקדוש ברוך הוא קרוב לנשברי לב, ואת דקי, ואת, כן, את המדוקאים השם מושיע. לכן, אדם ישתדל, אם הוא רואה איזה עני, מסכן, נותן לו צדקה, יגיד לו, תברך אותי. תברך אותי. למה? שומע אל אביונים השם. קרוב השם לנשברי לב. אז לכן צריך להשתדל לקבל ברכת עניים. דרך אגב, יש ספר שבט מוסר של רבי אליהו הכהן מאזמיר. כותב שם דבר מעניין. אומר, הוא היה דרשן שם באזמיר. אומר שעיקר החידושים שהתחדשו לו בדרשות, להגיד אותם בדרשות, איפה התחדש לו? הוא היה יושב שם בבית התמחוי בין העניים והיה סועד את העניים שם. היה עוד שמה, תוך כדי, היו מתחדשים לו חידושים גדולים מאוד שאותם הוא היה אומר בדרשות. הוא אומר שעיקר החידושים התחדשו לו כשהוא היה נמצא בין העניים. ולמה? כי השכינה נמצאת איתם. השם קרוב יותר אל העניים, אל המסכנים. רב חיים פלאג'י, בספר שלו, כף החיים של רב חיים פלאג'י, הוא כותב, אדם שהולך להתפלל בליל שבת, איזה מקום יבחר לו? אומר, דבר מעניין. לא יבחר לו מקום של נכבדי העם כדי להתגדל שם וגם הוא להיחשב כנכבדי העדה. אלא ילך לבית הכנסת של המסכנים של העניים, כי שם התפילה יותר מתקבלת. ככה כותב רבי חיים פלאג'י. אז זה הדבר הזה. זה מה שאומר גם כן הרב פלא יועץ. צריך אדם להשתדל לקבל ברכת העניים ואביונים, כי שומע אל אביונים השם. עכשיו עוד אומר הרב, האדם צריך להיזהר שלא יהיה לו קפדה מתלמיד חכם. צריך להיזהר מאוד בדבר הזה, ישמר לך ושמור נפשך מאוד שלא לגרום כללה מתלמידי חכמים או מעניים ואביונים ומשווה. תראו מה זה.
הרב פלויץ משווה עניים ואביונים כביכול לתלמידי חכמים. למה? כי גם אליהם השם קרוב, גם לעניים ואביונים, שנשיכתן נשיכת שועל, והקיצתן הקיצת הקרב. והשם יריב ריבם וקבע את קובעיהם נפש. הוא משווה פה, שם באותה שורה, תלמידי חכמים ועניים ואביונים. מעניין? והוא מוסיף, וגם התלמידי חכמים והעניים וכל אדם, שיש לו כביכול כוח בפה, ישמרו מאוד הפה שלהם שלא לקלל שום אדם, שלא יענה שום אדם בסיבתם. למה? הוא מביא את הגמרא בשבת, שכל שחברו נענש על ידו, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. זה חמור מאוד. לכן אנחנו אומרים כל יום בקריאת שמע, בסוף הריבונו של עולם, לא יענה שום אדם בסיבתי. מתפללים על זה, שלא יענה שום אדם בסיבתי. יש כאלה אנשים שאולי זה מ... הם לא יודעים שיש להם איזה קפדה עם איזה מישהו, והם מקללים, מאחלים לו איחולים לא טובים. אחרי זה חס ושלום, שהם רואים שקרה לו איזה משהו, הם יחסים את זה עוד לעצמם. זה בזכות הזה, השם מקשיב לדברים שלי. אדם שרואה שכזה דבר יתקיים, הוא צריך לחשוש על עצמו. למה? על העולם הבא שלו. אין מכניסין אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אדם שמקלל חברו וזה מתקיים, לא מכניסין אותו במחיצתו. לכן צריך להיזהר, לשמור על הפה. כוח של הפה זה כוח חזק. על אחד עכשיו הוא מוסיף ואומר, ברכת ההורים. אתם יודעים, שמעתי פעם שאדם הולך, רודף אחרי ברכה של צדיק, של גדול בישראל. זה חשוב מאוד, ראינו מקודם. אבל ברכת ההורים זה יותר חשוב מברכה של גדול הדור. ולמה? כי האביו ואמו מברכים אותו מכל הלב. איזה ברכה יש לה יותר סיכוי להתקיים? שהברכה היא מתוך הלב, ממש מרצון חזק שהברכה תתקיים מכל הלב, זה ברכה שיש. ולכן ברכת ההורים, היה מספרים על אחד התלמידי חכמים, שהוא היה גר בשכנות לאביו, עוד בזמן האריזל. הוא היה גר סמוך לבית אביו, ולפי הקבלה, עניין גדול מאוד שאדם יקבל ברכה מאמו בליל שבת. הוא היה גר ליד בית ההורים. כל ליל שבת, בסיום התפילה, למרות שהוא היה גר קרוב לבית כנסת, זה היה מעריך לו, ללכת לבית הוריו היה מעריך לו משמעותית את הסיבוב, היה מקפיד כל פעם, אחרי התפילה בליל שבת, הולך לבית הוריו, מבקש ברכה מאמא שלו, ומנשק לה את היד. לפי הקבלה זה חשוב. האמא, בליל שבת האמא. גם האבא נותן את הברכה. אבל מהאמא לנשק את היד לאמא, זה חשוב מאוד. מאוד חשוב. אז... הגיע איזה זמן שהוא היה לו שיקול אם לעבור דירה, לעיר אחרת, ואז הוא לא יוכל לקיים את העניין הזה. האריזל אמר לו, אל תעבור. רק בשביל הברכה של אמא שלך בליל שבת, אל תעבור. עד כמה זה חשוב, ברכת ההורים. אומר, על אחת כמה וכמה יש לאדם להתאמץ, להשתדל מאוד לקבל ברכת אביו ואמו. ואפילו אם אינו סמוך על שולחנם, יש כאלה גרים קרוב וכל שבת הולכים להורים לסעודה. אפילו אם לא גר קרוב, גר רחוק והוא הולך לסעוד אצלו בבית. ורחוקה ישיבתו מהם, לא יתרשל מללך בכל אל שבת, והוא אומר גם ביום של שבת, ובחגים לנשק ידיהם ולקבל ברכתם. שמלבד שהברכה היא קרובה להתקיים, למה הברכה של ההורים קרובה יותר להתקיים? על שהם מברכים אותו מלב ומנפש בלב שלם כרחם אבל בנים. זה ברכה שיש בה רגש של רחמים על הבן, הם רוצים שהוא יצליח, וההצלחה של הבן זה ההצלחה שלהם. עוד בה, חוץ מהעניין הזה שהוא מרוויח שהברכה הזו היא מסוגלת יותר להתקיים, עוד בה כי למצווה תחשב לו על היותו מכבד אביו ואמו. יש בזה גם כיבוד הורים שהוא בא לבקר אותם, הוא בא בזכרו. ואמרו במדרש, שכל הטובה והמלאכה שיש לזרע עשיו, הוא בגלל שהוא החשיב את ברכת אביו, ויצעק צעקה, ואומרו ברכני גם אני אביא. זאת אומרת, כל הטוב שיש לעשיו, הממלאכה והטוב שיש לו, כל זה בגלל שהוא החשיב את ברכת אבא שלו. כשהוא הפסיד אותה, נודע לו שהפסיד את הברכה, יעקב לקח לו את הברכה, ויצעק צעקה גדולה ומרה, ויצעק צעקה גדולה ומרה. הוא הרגיש שהוא הפסיד פה, חרב עליו עולמו. הוא כל כך החשיב את ברכת אביו, ואומר הרב פלויץ בשם המדרש,
הוא אומר שכל הטובה, מדרש, כל הטובה והממלכה שיש לזרע עשיו, מלכות רומי, זה בגלל שהוא החשיב את הברכה, חוץ מהכיבוד הורים. זה בגלל שהוא החשיב את הברכה של ההורים שלו. הוא בכה שם, הברכני גם אני אבי. אמר לו יצחק, אולך איפה מה יעשה בני? מה נשאר? ואז הוא ברך אותו ברכה. בגלל שהוא החשיב את הברכה, הוא זכה לכל הטוב שהוא זכה. וישמור נפשו מאוד שלא לגרום כללה לעצמו מאבי ואמו. שלמרות, ההורים כשהם כללים, הם לא מכללים מהלב. מה פתאום? הם לא רוצים שהכללה תתקיים. כועסים עליו, אז מוצאים איזה זה. באמת יש כאלה הורים שהרגילו את עצמם שגם בשעת כעס גדול על הבן, הם התרגלו שיצא להם ברכה. מה אני אגיד לך? שהשם ישמור עליך. כן, כזה ברכה. כן, זה לא להוציא כללה מהפה. אבל למרות שגם כללה שיוצא מפי של ההורים משעת כעס, זה לא מהלב. הם לא רוצים שזה יתקיים. אז זה רחוק שיתקיים, אבל אדם צריך להיזהר גם שלא לגרום את הדבר הזה. שאף על פי שהם לא מקללים אותו מן הלב, והם לא רוצים לראות ברעתו, אפילו שלא רוצים שתיפול ציפורנו הקטנה, והם תכף אחרי שהם עשו את זה הם מתחרטים, מכל מקום, היות והוא עשה חטא בזה שהוא גרם צער וכעס לאביו לאמו, יש לחוש שמה בגלל החטא הזה הוא יצטרך לסבול, אז לכן צריך להיזהר מזה מאוד. ולכן הוא אומר עכשיו להורים, אב והם ירחמו על הילדיהם ולא יקללו אותם. והמברך יישא ברכה מאת השם, וכשם שהברכה טובה ביתה, כך יש העת שהעדר טוב בהמנה. כן. נסיים עוד קצת ואז נראה קצת על הפרות. אומר, אמנם נכון, אדם הוא מברך את חברו, אבל יש פעמים שכשהוא מברך את חברו, אז זה גורם לו הפסד. אמנם נכון, למדנו שצריך תמיד להרגיל לברך, כי המברך מתברך, והברכה מברכך, אבל מכל מקום יש פעמים שצריך להיזהר לדעת איך לעשות את זה. למשל, אדם היה אצל חברו, התארח אצל חברו שבת, שואלים אותו, איך היה אצלו? הוא מתחיל לברך אותו, להלל אותו, לשבח אותו. עכשיו יכולים העניים לשמוע את זה, יגידו, הוא מארח ביד רחבה, יקפצו עליו, יחלו את ממונו. צריך לדעת, יברך אותו בינו לבינו. לא צריכים כולם, יש פעמים שאדם צריך להיות חכם, לדעת לפי העניין, לברך בקול או לא לברך בקול. וכן בברכת חברו כתיב, מברך רעהו בקול גדול בבוקר, השכם, כללה תחשב לו. זה נחשב לו כללה, כי אחרי זה יקפצו עליו כל עני, יחלו את ממונו. ויש בזה שני דרכים. אחד, שיש איסור להקדים שלום לחברו או לברכו קודם תפילה. כי אדם שמקדים שלום לחברו או מברך אותו קודם תפילה, זה נחשב כאילו עשה אותו במה. קודם כל תקדים להתפלל לקדוש ברוך הוא, ואחרי זה לחבר. אופן השני, זה מה שאמרתי לכם, אם מברך רעהו בפני אחרים וגורם לו רע שיקפצו עליו אחרים שהם סוברים שלהם יאה ונאה שיטיב עמהם יותר ויותר ממה שיטיב עם זה. ואז נמצא שגרם שירבו עליו מחלוקות ותרומות. לכן כל הרעום יעשה בדעת, ובכל מקום שיש לחשוש שכתוצאה מהברכה הזאת ינסף זה, יבוא נזק לחברו, יחסה את הדבר, יברך אותו בינו לבינו. זה החשיבות של ברכה. חשוב מאוד העניין הזה, תמיד יתרגל, שהפה של האדם תמיד יתרגל רק לברך. אנחנו פעם קודמת דיברנו בעניין הברוך וברוך שמו, ונשלים את העניין הזה של הברוך וברוך שמו. הבנו, אז סיימנו בעניין הזה שיש מחלוקת בפוסקים לכאן ולכאן באחרונים, האם על כל שם השם שאדם שומע עונה ברוך וברוך שמו, אפילו לא של ברכה, או רק על שם השם שמזכירים בברכה, רק אז עונים ברוך וברוך שמו. אז הבאנו לכאן ולכאן, יש את הפרי חדש שאומר שעל כל שם השם שאדם שומע, רפאנו השם, ברוך וברוך שמו, ואז ימשיך. כן? זה לפי הפרי חדש. חוץ מהכהנים, תכף נגיע לעניין ברכת הכהנים. על כל שם השם שהוא שומע, אפילו לא בשל ברכה, יענה. לעומת זאת ראינו שהרבה האחרונים, וזה רוב האחרונים ככה סוברים, הם סוברים שרק שם השם של ברכה, רק בזה תקנו.
ומה הסיבה, אז כתוב באחרונים, בשו"ת פאת צדך ועוד, כתוב מה הסיבה שלא עונים על כל שם השם, רק על שם השם של ברכה, כי אם כל שם השם יצטרכו לענות, זה יגרום בלבול. החזן אומר, רפאנו השם, יענו ברוך וברוך שמו, זה גורם בלבול, אתה צריך לעצור, להמשיך, לא ישמעו מה שאומר, בגלל הבלבול, רק כשהוא אומר ברוך אתה השם, רק אז עונים ברכו וברוך שמו. לגבי שם השם של ברכת כהנים, אז יש בזה גם כן דעות. הרב בן ישחי ועוד כמה פוסקים כתבו שכן עונים ברכו ברוך שמו על ברכת כהנים. השאלה היא למה? מה שונה שם השם של ברכת כהנים משם השם של שאר, שהם לא מוזכרים בברכה, ששם לא עונים? למה בשם השם של ברכת כהנים, למרות שזה לא ברכה ברוך אתה השם, למה שם כן צריך לענות? אז התשובה. ברכת כהנים, שמו כן ברכה. ברכה, ברכת כהנים. אבל ברפאנו השם זה גם ברכה. רפאנו השם זה גם ברכה, לא עונים. נכון. כן. אה? לא, שהכהנים אומרים השם, עונים הקהל ברוך וברוך שמו. הנה, יברכך השם, הם אומרים השם, עונים הציבור ברוך וברוך שמו. נגיע לזה. נכון מאוד, יפה מאוד. האשכנזים לא עונים ברוך וברוך שמו, גם בברכת כהנים. עכשיו קודם כל נגיד, זה סיבה יפה. זה סיבה למה בני אשכנז נהגים שלא, זה יכול לגרום בלבול. אבל הספרדים כן נהגו, הבן ישחי, הפל יועץ, כולם כותבים שכן לענות ברוך וברוך שמו על שם השם של ברכת כהנים. למה זה שונה מכל שם השם שלו, שהוא לא של ברכה שלא עונים? שם השם שהוא לא של ברכה. מתי עונים ברוך וברוך שמו? שאתה שומע בברכה, ברוך אתה השם. אם אתה שומע מישהו אומר פסוק, יהי כבוד השם, אתה עונה ברוך וברוך שמו? לא, רפאנו השם, תחילת הברכה. למה? אז מה שונה, למה ברכת כהנים? אז למה ברכת כהנים כן? זה גם לא ברכה, זה פסוקים. פסוקים של ברכה, זה לא ברכה של ברוך אתה השם. אבל זה לא ברכה של שם ומלכות. מה שתקנו ברוך וברוך שמו זה רק על שם השם של ברכה שיש בה שם ומלכות. אז מה שונה ברכת כהנים? אז התשובה היא ככה, הפוסקים כתבו שברכת כהנים לרוב חשיבותה, הרי כתוב שם בגמרא, בחגיגה, שלא יסתכל אדם בשלושה דברים. אחד מהם זה בידיים של הכהנים בשעה שהם מברכים. למה? כי השכינה שורה שם. אז יש בזה בחינה, ומסתכל בשכינה, עיניו כהות, נכון? לכן לא יסתכל. ואם כן נמצא שהברכת כהנים יש בזה בחינה, כמו שם המפורש בבית המקדש, ששם הייתה השכינה, גם בשעת ברכת כהנים, זה לא סתם ברכה, זה ברכה ששם יש גילוי שכינה יותר גדול, ולכן זה נחשב כמו שם המפורש בבית המקדש. ולכן על זה ברוך וברוך שמו. כמו ששם המפורש בבית המקדש חונים, הכהנים והעם עומדים בעזרה, בשעה ששומעים, שם המפורש יוצאים, קוראים ומשתחווים ואומרים, ברוך שם כבוד השם, זה דין, זה חוב, זה חובה. זה לא, אז אם כן, גם בשם השם של ברכת כהנים, זה אותה בחינה כמו שם המפורש בבית המקדש, יש בזה גילוי שכינה, ולכן על זה דווקא עונים ברוך וברוך שמו. מה שאין כן שאר שם השם שהוא לא של ברכה, לא עונים. עכשיו, לעומת זאת יש פוסקים שאומרים, האגרות משה, ועוד פוסקים שהם כתבו שלא עונים על שם השם שבברכת כהנים. למה? זה יוצר בלבול. הרי מאותה הסיבה גם כן, בשולחן אור בסימן קכ"ח כתוב שהכהנים לא יגידו יברכך עד שיכלה תיבת יברכך מפי השליח ציבור. הוא מסיים יברכך ואז הם יתחילו יברכך. הוא מסיים השם, והוא לא יתחיל השם עד שהם יסיימו יברכך. בקיצור, שאחד לא ייכנס לתוך השני. צריך שכל אחד יהיה בפני עצמו. גם הכהן לא גמר כבר, הכהן לא גמר כבר אומרים. נכון. לא בשניך, עד שלא יסיים, יורד ימים. נכון, זה שולחן ערוך מפורש סימן קכ"ח, הלכות ברכת כהנים, שאחד לא ייכנס. לסיים ואז יענו, אמן. לכן, לפעמים יש כהנים שמארחים יותר מדי. הכהנים האחרים עושים בצורה רגילה, בינוני, והם מעריכים הרבה. זה מבלבל, מתי יענו אמן?
צריך שיהיו, הכהנים ישימו לב לסיים כולם ביחד, שאז הציבור יענו מיד אחריהם, שהם יסיימו כולם ביחד, הם יענו אחריהם, צריך בדבר הזה. גם לפעמים, זה גם כן דבר שמצוי, יש כהן שהוא זריז מדי, הוא לא מקיים את ההלכה הזאת, השליח ציבור לא סיים מברכך, והוא כבר קוטע אותו, הוא כביכול רוצה משהו שיזדרז, מתחיל לברכך תוך כדי שעדיין החזן אומר את הברכך. זה איסור גמור. עכשיו זה תוקע את הכהנים האחרים. כן, נכון, נכון. אז מראש, מראש צריך לדבר עם החזן שיש אנשים בוגרים, בפרט בצום, ש... לא יאריך מדי. טוב, לזה יש פתרון. המשנה ברורה אומר שבין תיבה לתיבה יכול להוריד את הידיים. הרי נשיאת כפיים מעכבת את הברכה, הגמרא בסוטה. ככה נפסק להלכה. חייב שיהיה בשעת הברכה עם ידיים נשואות. מה, בצום, בכיפור? אני לא אגיד לך שזה טוב. אני לא אגיד לך שזה טוב. זה לא טוב. הכהן היה מבוגר. טוב, היה קשה לו. היה קשה לו לעמוד הרבה זמן. טוב, נכון. אז זה צריך לדעת באמת, החזנים צריכים לדעת, לא, גם בכיפור, גם בראש השנה, נכון? ימים נורא. אבל לא להאריך מדי. הכהנים זה, כן, זה מכביד על הכהנים. אמת. טוב, על כל פנים, אז זה העניין הזה. אז איפה היינו? היינו שם שלא יקנה. אז לפעמים יש כהן שהוא מאריך, או שהוא מקצר מדי, וזה מבלבל את הכהנים. הכהנים האחרים שרוצים לעשות לפי ההלכה, אז לכן, באמת, פעם שאלתי איזה רב אחד, אני כהן, שאלתי רב אחד, התפללתי באיזה מניין, והיה לידי כהן, היינו שני כהנים. כהן אחד שהוא מאוד הזדרז, והוא חתך פשוט את החזן. החזן לא סיים יברכך, יברכך. אני אומר לו, מה אני אעשה? יש לי שתי ברירות. או שאני אהיה איתו זריז, אבל אני אעבור על ההלכה של השולחן ערוך, או שיהיה פה טרי קלה, הוא יגיד יברכך, ורק אז אחרי שיסיים החזן, אני אגיד יברכך, יהיה פה טרי שתי קולות של ברכת כהנים. מה לעשות? הוא אמר לי, אתה תעשה את שלך, אתה תעשה לפי ההלכה. אם הוא עושה לו לפי ההלכה, אתה לא צריך לעשות כמותו. למרות שזה בשביל שיהיה קול אחד, כן. זה העניין, אז לכן צריך לדעת את הדבר הזה. טוב, יש כמה אזהרות, עכשיו לגבי ברכות פרטיות, לא של ברכות שנאמרות בקול רם. ברכת שליח ציבור, בחזרת שליח ציבור, אז ודאי, יש אמנם, שמעתי שחלק מהתימנים, וגם כן יש כמה עדות של האשכנזים, לא עונים ברוך וברוך שמו, בחזרת השליח ציבור. אני יודע, פעם התפללתי תפילה בישיבת בריסק, תפילת מנחה, פה בגרוסברג, גוש 80, הם לא עונים ברוך וברוך שמו. מישהו אמר לי שגם התימנים ככה, זה אני לא יודע. אבל גם לא עונים ברוך וברוך שמו. אז ברוך וברוך שמו על ברכות החזן בחזרה. יש לא עונים. יש נהגים לא לענות, כן. אז אני ראיתי, יש ישיבת בריסק פה, אשכנזיים שלא עונים, וגם מישהו אמר לי שהתימנים גם כן נוהגים שלא לענות ברוך וברוך שמו בחזרה. אני ראיתי במניין שלהם, ברוך אתה, אז הוא אומר ברוך וברוך שמו. לפני שם השם, הייתי במניין. כן. טוב, לא יודע, אני לא ראיתי מה מנהג התימנים, אבל ככה מישהו אמר לי שהוא היה והוא ראה שהם לא עונים. על כל פנים, יש לזה מקור. מה המקור לזה? הגאון מווילנה. הגאון מווילנה במעשה רב כותב שבחזרת השליח ציבור לא יענה ברוך וברוך שמו. למה? כי פעמים, הוא כותב שם שני טעמים. יש שני טעמים. טעם אחד, זה תלוי באיזו נוסחה. בנוסחה אחת כתוב מה הטעם? בגלל שהחזן פעמים הוא ממהר. ואם יענה ברוך וברוך שמו, יפסיד את סיום הברכה על מנענות אמן. אמן יותר חשוב מאשר ברוך וברוך שמו. ולכן לא יענו ברוך וברוך שמו. לפי זה, אם החזן הוא מתפלל במתינות, אז ודאי שהגאון מווילנה יודע שיענו אמן, יענו בסליחה ברוך וברוך שמו. אבל יש נוסחה אחרת, מעשה רב יש נוסחאות בזה, יש נוסחה אחרת בכתב יד אחר של מעשה רב שהוא כתב, ת
טעם שונה. מה הטעם? הטעם הוא בגלל שהאמן שהאדם עונה, זה חוזר על כל הברכה. מסופה לתחילתה. אנחנו עונים את האמן בסיום הברכה. האמן הוא בא לאמת את כל הברכה מתחילתה עד סופה. ממילא כשהוא יגיד ברוך הוא ברוך שמו באמצע, הוא מפסיק. זה הפסק. ולכן הוא אומר שלא לענות ברוך הוא ברוך שמו. זה לגבי חזרת השליח ציבור, אבל רוב העדות נהגו כן לענות ברוך הוא שמו בחזרת השליח. עכשיו עוד דבר, ברכות פרטיות. אני שומע מחבר ברכת הנהנים שהכל נהיה בדברו, ברכה, מזון. עונים ברוך הוא ברוך שמו על זה או לא? אז יש בזה מנהגים, גם בזה יש מנהגים. האגרות משה כותב, וגם בשו"ת פאה צדך, שניהם כותבים שמנהג האשכנזים שלא לענות ברוך הוא ברוך שמו על ברכות פרטיות. רק על ברכות בקול רם שנאמרות בציבור. כך הוא אומר. אבל הספרדים נהגו לענות גם על ברכות פרטיות. טוב, זה ההשלמה של מה שראינו פעם קודמת לגבי ברוך הוא ברוך שמו. יש גם כן כמה הזהרות שהזהירו הפוסקים בעניין הברוך הוא ברוך שמו. הפלא יועץ בחסד לאלפים, הוא כותב ככה. על כל ברכה שאדם שומע אומר כששומע הזכרת השם, ברוך הוא וברוך שמו. ולא כמנהג רבים מעמי הארץ שאומרים ברוך הוא, ברוך שמו. הם מחברים ביחד, ברוך הוא, לא ברוך הוא. הם לא אומרים ברוך הוא, את ההי הם בולעים. ברוך הוא, ברוך שמו. לא, זה לא נכון. זה לא מברך, לכן צריך להיזהר בדבר הזה. זה כותב הפלא יועץ בחסד לאלפים, והכף החיים של רבי יעקב חיים סופר, הוא מביא אותו. ברוך הוא וברוך שמו. ארבע מילים. עוד הזהרה שהזהירו הפוסקים בעניין ברוך הוא ברוך שמו, שהשליח ציבור ימתין עד שיסיימו הקהל לענות ברוך הוא ברוך שמו, ורק אחרי זה יגיד את החתימה של הברכה. כי אם הוא לא ימתין, הוא יגיד את חתימת הברכה בעוד הציבור אומרים ברוך הוא ברוך שמו, הציבור לא ישמעו את החתימה, יפסידו את האמן. ומי שיענה אמן בלי לשמוע, זה אמן יתומה. אמן יתומה זה דבר חמור. במקרה שקרה שהשליח ציבור ממהר ולא ממתין, לא יענה ברוך הוא ברוך שמו, אלא אמן, כי אמן עדיף יותר מעניית ברוך הוא ברוך שמו. כך כתב המעשה רב, והיפה ללב, היפה ללב חיבר את זה, אתם יודעים מי חיבר את היפה ללב? יפה ללב זה חיבור על השולחן ערוך כמה חלקים, חיבר את זה הבן הגדול, לא הגדול, הבן השני, סליחה, הבן הגדול זה רבי אברהם פלאג'י, הבן השני של רבי יצחק פלאג'י, של רבי חיים פלאג'י, קראו לו רבי יצחק פלאג'י, זה יפה ללב. יפה ללב זה ראשי תיבות הרב יצחק פלאג'י. הוא זה שחיבר את זה, והכף החיים גם כן מביא את הדבר הזה. יש גם כן ספר מעורי אור, זה גם ספר קדום, שהוא מאיר... יש כאלה מהציבור שלפעמים בעניית ברוך הוא ברוך שמו, החזן הוא בסדר, הוא מתפלל בסדר גמור. אבל יש כאלה מהציבור ששומעים את שם השם, הם מעריכים בעניית ברוך הוא ברוך שמו. והחזן ממשיך, הוא לא ממהר, הוא מתפלל נורמל, הם מעריכים. זה לא טוב, הוא מפסיד מהקהל שלא ישמעו את חתימת הברכה, מפסיד מהם תאמן. אז זה גם כן צריך להיזהר בדבר הזה. נכון. כן, נכון, לגבי חזרה. המעורר אור כותב שם פתרון לזה. מה הפתרון? שיענו ברוך הוא ברוך שמו בלחש. יענו ברוך הוא ברוך שמו בחזרה, אבל בלחש. ואז הם יוכלו לשמוע את חתימת הברכה ולענות אמן. כן, נכון, אבל פה הוא מדבר לגבי אלה שמעריכים וגורמים להפסיד את העניית אמן. טוב, אחידה, יש לו ספר מרית העין. הוא מביא בשם ספר חידושי רבי זאב. הוא כותב שיש שנהגו שכשהמברך אומר ברוך אתה, הם אומרים ברוך הוא. וכשהוא אומר השם, אומרים ברוך שמו. שמעתם מנהג? ככה מביא החידה בשם ספר חידושי רבי זאב, שיש כזה מנהג. יש מנהג שהחזן אומר ברוך אתה,
עונים הציבור ברוך הוא. אומר השם, אומרים ברוך שמו, הוא ברוך שמו. אומר החידה בשם ספר חידושי רבי זאב, המנהג הזה הוא מנהג של טעות. והחידה מסכים איתו, החידה אומר נכון, צודק, זה מנהג של טעות. רק כששומעים את השם, רק אז אומרים ברוך הוא ברוך שמו. מסיים החידה וכן המנהג בכל גלילותינו. וטורקיה ואיטליה. עד כאן דבריו של החידה. אבל יש ספר מקור חיים של בעל החוות יאיר, רבי יאיר חיים בחרך, והוא כותב הפוך, שכך נהגו המדקדקים. מה שכתב חידושי רבי זאב, שזה מנהג טעות והסכים איתו החידה, המקור חיים כותב שהפוך, ככה נהגו המדקדקים. שהמדקדקים אומרים על ברוך אתה ברוך הוא, ועל השם ברוך שמו. גם יש ספר שולחן הטהור, גם הוא כותב שאת המנהג הזה נהגו המדקדקים. איך? רבי יאיר חיים בחרך, בעל שו"ת חוות יאיר. בחרך, בית חף רש חף סופית. איך? כן, נכון. הרב משאש, בשמש ומגן יש לו על זה כמה תשובות. הוא כותב שזה חובה. הוא אומר, חובה כשאדם שומע שם השם, חייב לגדלו. לפי הרב משאש זה חובה, כן, אז דיברנו על זה. לפי הרב עובדיה זה מנהג, זה לא חובה. כן, זה בין המחלוקות שהיה ביניהם, כן. טוב, יש ספר יוסף אומץ, אתם יודעים, יש שני ספרים יוסף אומץ. יפה, יש שו"ת יוסף אומץ של רבנו החידה, ויש יוסף אומץ יוספה, של רבי יוסף יוספה מחכמי אשכנז. הוא כותב ככה, מאוד מאוד צריך להיזהר לומר ברוך הוא וברוך שמו, ולא ברוך שמו לבד כנהוג. כנראה הוא ראה כאלה המון עם שלא עונים ברוך הוא וברוך שמו, ברוך שמו, ברוך שמו, ברוך שמו. כן, אומר לו, צריך להקפיד, כן. עוד דבר, במקור חיים של בעל החוות יאיר, כותב שצריך להגיד ברוך הוא, ברוך שמו בלי וו. איך אומרים ברוך הוא וברוך שמו? אומרים ברוך הוא, ברוך שמו. יפה, ככה אנחנו נוהגים. אבל החוות יאיר בספרו מקור חיים להגיד, אומר שצריך להגיד בלי וו. ברוך הוא, ברוך שמו. רק מה, יש הערות על ספר מעשה רב, שהוא הביא מספר שנקרא ברוך שאמר. שמעו, דבר מעניין. הוא אומר, כך כותב הברוך שאמר, מקובל אצלי מגדולי ישראל, שבימי שבתאי צבי ימח שמו, כך הוא כותב, דקדקו תומכיו של שבתאי צבי לומר, ברוך הוא, ברוך שמו, בלי וו בברוך השני. למה? כי זה יוצא בגימטריה, שבתאי צבי מלא, שבתאי צבי מלא, מלא, אם תפתח את זה, יוצא גימטריה, ברוך הוא, ברוך שמו, בלי וו. אז תומכיו של שבתאי צבי, שם רשעים, כן? הם היו אומרים ברוך הוא, ברוך שמו, בלי וו. ולכן אומר, שם בהערות של מעשה רב, יש למנוע מלאומרו, צריך לדקדק לומר ברוך הוא, הוא ברוך שמו, שאז אין חשש כלל. לעומת זאת, אנחנו ראינו בספר מקור חיים של רבי יאיר חיים בחרך, בעל חוות יאיר, הוא כותב שהפוך כן להגיד בלי וו, והוא לא חשש לעניין, אז כן. אני גם אגיד פעמים רב, אף שואל איפה נטולים, כשאתה אומר ברוך שמו, אבל באמת זה קשה, כי זה בגלל שאתה אומר בזריזות, אז לפעמים נבלעים אותיות. כן. כן, איך אומרים, דילוגה על היבה, אבל צריך להשתדל, כן. כתב המקור חיים, עוד דבר אומר המקור חיים, היזהרו שלא לומר ברוך הוא וברוך שמו, לפני שאומר המברך את שם השם, כי רבים נכשלו בזה. יש עונים ברוך אתה, ברוך הוא וברוך שמו, רגע, עדיין לא אמר השם. לפני הזמן. לפני הזמן, לא, רק כששומע שם השם, רק אז, כן. טוב, יש לנו עוד איזה עניין. כן, לגבי ברכת המפיל, אנחנו יודעים, ראינו בפרשה שלנו, שמה בנבואות של בלעם הרשע, איך אומר שמה? אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא,
איך המשך הפסוק שמה? רש"י שמה אומר שהם לא ישנים בלי קריאת שמה. לא ישנים בלי קריאת שמה. למה צריך לקרוא קריאת שמה לפני השינה? כדי לישון מתוך דברי תורה. חוץ מזה העניין שזה מציל מן המזיקים, וזה גם תיקון, יש בזה תיקונים גדולים. אז על כל פנים, אדם צריך להיזהר בעניין הזה של קריאת שמה על המיטה. בקריאת שמה על המיטה אנחנו מברכים ברכה, ברכת המפיל. נדבר קצת בעניין של ברכת המפיל. בברכות, בגמרא, בברכות דף סמך עמוד ב', כתוב, אדם הנכנס לישון על מיטתו, מברך המפיל. כתבו התוספות והמורדכי, שכל הברכות שמוזכרים שם בפרק הרואה, פרק תשיעי של מסכת ברכות, מוזכרים שם הרבה ברכות. ברכות השחר, ברכות של אדם מברך על כל מיני סיטואציות, ברכת הרעמים, הברקים, רואה מלך, כל הברכות שם מוזכר, בפרק הרואה. כן. אז כל הברכות שם שנזכרו, אומרים התוספות והמורדכי, צריך לומר אותם בשם ומלכות. כל הברכות שנזכרו בפרק תשיעי של מסכת ברכות, פרק הרואה, צריך לאומרם בשם ומלכות. כך אומרים התוספות והמורדכי, ועוד הרבה ראשונים ככה כותבים. עכשיו ברכת המפיל, היא נזכרה שם, הנה ראינו בברכות סמך עמוד ב' מוזכרת ברכת המפיל. הנכנס, לישן על מיטתו, אומרת הגמרא, מברך המפיל. שם וכולו, את הנוסח של הברכה. אז אם כן, מדברי הראשונים הללו, תוספות ומורדכי ועוד ראשונים, יוצא שברכת המפיל צריך לאומרה בשם ומלכות. לכאורה, בוא נשאל שאלה. כן, אבל זה דעת אותם ראשונים. לכאורה, אפשר לשאול שאלה. יש לנו תוספות בברכות בדף י' עמוד ב'. כן, בהמשך גם כן, אם נספיק, נגיע לזה. יש תוספות בברכות בדף י' עמוד ב'. תוספות כותבים שלמה לא מברכים על השינה בסוכה. הרי אנחנו מברכים, מתי מברכים לשב בסוכה? לפני האכילה. או לפי דעת הרמב״ם וככה מנהג התימנים. על כל כניסה לסוכה, מברכים לשב בסוכה. כן? למה על השינה לא מברכים? שינה זה גם מצווה. יפה מאוד. אז אומרים תוספות חזק וברוך. אז מה זה? ולא יישן שם. יפה מאוד. אז אומרים תוספות בברכות י' הטעם שלא מברכים לישן בסוכה, כי חוששים שמה הוא לא ישן, ונמצא שברכתו היא ברכה לבטלה. שהרי השינה היא לא תמיד בידו, אין בידו לישן כל שעה שירצה. אם כן, לפי דברי התוספות הללו, שזה הסיבה שלא מברכים לישן בסוכה, כי השינה היא לא בידו, לפעמים הוא לא נרדם. אם כן, איך כתבו התוספות בעצמם ועוד ראשונים, שברכת המפיל צריך לברך בשם ומלכות? אולי לא ישן? אותו דבר. מה ההבדל? נחשו שמה לא ישן, אז יש על זה שתי תירוצים. יש ספר ברכת אברהם, הוא מתרץ על זה שתי תירוצים. תירוץ ראשון הוא אומר, הברכה של ישן בסוכה, לשב בסוכה על השינה, זה ברכה על שינה בסוכה ולא על עצם השינה. הוא לא מברך על עצם השינה. ברכת המפיל, על מה מברכים אותה? על עצם השינה. מה שאין כן ברכה של ישן בסוכה, זה לא על הברכה של העצם השינה, זה על הברכה של המצווה שאני יושן בסוכה. אבל לא על עצם השינה. וזה לא מוכרח שהוא ישן בסוכה. למה? אולי הוא יצטער, יהיו יתושים, או פתאום יהיה חום, יהיה קור. מצטער פטור מן הסוכה. ונמצא שברכה, ברכתו היא ברכה לבטלה. לעומת זאת, ברכת המפיל זה ברכה על העצם השינה. והרי כתוב בגמרא בנדרים, אדם שנדר שהוא לא ישן לעולם, מלכין אותו וישן מיד. למה? כי זה נדר שלא יכול להתקיים. אי אפשר ג' ימים בלי שינה. אין מצב של ג' ימים בלי שינה. ונמצא שעל כל פנים הברכה שלא תתקיים תוך ג' ימים. זאת אומרת, אז מה אומר לנו ברכת אברהם בתירוץ הראשון? אומר תירוץ כזה. שינה בסוכה, הברכה היא לא על עצם השינה, הברכה היא על השינה בסוכה. אולי פתאום הוא יהיה מצטער, לא יודע, הוא יהיה לו חולי חס שלום או משהו כזה, הוא לא יכול להיות בסוכה, והוא לא ישן בכלל כל החג בסוכה, נמצא שברכתו ברכה לבטלה. מה שאין כן, ברכת המפיל היא על עצם השינה, עצם השינה, אם לא ישן הלילה, לא ישן לילה הבא, תוך ג' ימים ודאי שהוא ישן, כי אי אפשר ג' ימים בלא שינה, נמצא שהברכה שלו תתקיים
תוך הגימל ימים, יפה, זה תירוץ אחד. תירוץ שני, וזה תירוץ שפסקו אותו הרבה פוסקים, התירוץ השני של ברכת אברהם, הרבה פוסקים כמו התירוץ השני. ברכת לישן בסוכה, איזה ברכה היא? יש לנו כמה סוגי ברכות, ברכת הנהנין, ברכת המצוות, כל מיני סוגי ברכות. ברכת השבח, ברכות הראייה, כן? ברכת לישן בסוכה, לשב בסוכה על השינה, איזה ברכה היא? ברכת המצוות. הוא מברך על הישיבה בסוכה, על השינה בסוכה. אם הוא לא ישן, נמצא שהוא לא קיים את המצווה, זה ברכה לבטלה. לכן התוספות בברכות י' כתבו שעל שינה בסוכה לא מברכים, כי זה ברכת המצוות, אם לא ישן, לא קיים את המצווה, ברכה לבטלה. מה שאין כן ברכת המפיל, זה לא ברכת המצוות, ברור. זה ברכת הנהנין. אדם ישן, צובר כוחות, הוא נהנה, ברך ברכת הנהנין. ברכת המפיל זו ברכת הנהנין. ברכת שבח והודעה על מנהגו של עולם, כברכת הנותן לסכבי, כמו ברכת הנותן לסכבי, זה על מנהגו, גם זה על מנהגו של עולם. ואם כן, זה לא משנה, ישן, לא ישן, על מנהגו של עולם הוא מברך. הוא משבח את הקדוש ברוך הוא על זה שהוא ברא את השינה שהיא מטיבה עם הבני אדם, צובר כוחות, זה מטיב עם הבן אדם, על זה הוא מברך. בין ישן, בין לא ישן, כמו הנותן לסכבי בינה. אדם לא שמע כל תרנגול, נכון? מישהו שמע היום כל תרנגול? איך ברכנו הנותן לסכבי בבוקר? על מנהגו של עולם. אפילו לא, אותו הדבר גם ברכת המפיל, זה על מנהגו של עולם הוא מברך. לכן זה לא ברכה לבטלה. האחרונים הביאו את דבריו של ברכת אברהם, והרבה ראשונים, גם בראשונים משמע כמו התירוץ, שהברכה של המפיל זה על מנהגו של עולם הוא מברך. עוד כמה פוסקים כתבו, יש ספר תפילה לדוד של רבי דוד האמר, יש ספר ברך את אברהם, היפה ללב, חיי אדם, עוד אחרונים, כולם כתבו שברכת המפיל היא על מנהגו של עולם, ולכן לפי זה, אין חשש לברך ברכת המפיל בשם מולכות, גם אם לא ישן. למה? כי על מנהגו של עולם הוא מברך, דומיה דה ברכת הנותן לסכבי. גם בראשונים מוכח שברכת המפיל היא על מנהגו של עולם, הכל בו, ארוחות חיים בשם הראש, יש ספר המנהגות, עוד ראשונים כולם כתבו שקריאת שמע, אומר אותה, שימו לב מה אומר. מתי אנחנו אומרים ברכת המפיל? לפני קריאת שמע, ביקום שלה בסדר בקריאת שמע, אומרים ריבונו של עולם, המפיל, ואז קריאת שמע, ואז אומרים יאללה זו חסידים וכל הנוסח, נכון? המפיל אומרים אותה לפני קריאת שמע. אז הוא כותב פה עוד ראשונים שקריאת שמע אומר אותה אחר המפיל, כמו שאנחנו נהגים. ונהגו ישראל שאחר קריאת שמע הם מדברים. שימו לב לדיוק של הדברים, זה ראשונים. נהגו ישראל שאחרי קריאת שמע הם מדברים. הסדר הוא המפיל ואחרי זה קריאת שמע. הוא בא ואומר לך, אחרי קריאת שמע, אל תדבר. מה שמע? שקודם קריאת שמע, אחרי שברכת המפיל, אפשר לדבר. ככה מדייקים האחרונים מדברי הראשונים הללו. מה שמע שאחרי המפיל, לא היה להם מנהג שלא לדבר. למה? כי זה לא ברכת הנהנין. אם זה ברכת הנהנין, אני מברך שהכל נהיה בדברו. אני יכול לדבר בין הברכה לבין השתייה? אסור, זה ברכת הנהנין. אבל בברכת המפיל, אחרי שברכתי המפיל, לפי אותם הראשונים, אין איסור לדבר. למה? כי הברכה היא לא ברכת הנהנין על השינה שאני נהנה ממנה עוד מעט. לא, זה ברכה, ברכת השבח על מנהגו של עולם. ולכן, אין בעיה לדבר. נהגו אז שלא לדבר. נהגו אז שאין איסור לדבר. למעשה כמובן ההלכה שאסור לדבר. כן, נכון, זה ההלכה. נכון. להלכה אומרים בשם המלכות, אלא אם כן הוא יודע שהוא יצטרך כן לדבר. כן. טוב. כבר התחיל לישון. טוב. זה בהמשך. זה מובא הפוסקים האחרונים יותר מדברים על זה. כן. יש את היאבץ, יש לו סידור, ליאבץ, סידור שנקרא בית יעקב. הוא כותב שאם השיח דעתו מהשינה, אחרי שהוא ברך המפיל, ברך המפיל והשיח דעת מן השינה, צריך לחזור ולברך. פתאום לא יודע מה, בא חברו, פתאום יש לו איזה עיסוק חשוב שלא סובל דיחוי, השיח דעת מן השינה, אחרי זה, כשהוא חוזר לישון, יחזור לברך ברכת המפיל. אבל, שוב,
למה זה? למה הוא ככה אומר? כי הוא סובר שברכת המפיל דינה כברכת הנהנין. אז זה שיח דעת מהשינה, אחרי זה, לפני שהשן שוב, צריך לברך. אבל ההלכה היא לא ככה, ההלכה היא שלא יחזור לברך. סליחה, כי ברכת המפיל היא על מנהגו של העולם, וכיוון שהוא ברך פעם אחת, לא אכפת לי. גם בספר פתח הדביר הוא מאיר על היעבץ. גם כן את ההערה הזאת, ולכן אם קרה כזה דבר, אז אדם לא צריך לחזור. למרות שהשיח דעתו מן השינה, אין צורך לחזור ולברך. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.